סרטון מושלם. והיום שמענו שיש קסם זה מביא לנו כל מיני צעצועים. מתחת לשולחן, אז בואו נתחיל. אבקדברה. מה מצאתי? מצאתי שתי דברים. אוקיי, אנחנו מתחילים מהקטן. לגדול. זה ייקח לנו קצת זמן, נערוך לכם את זה, הכל מקצר היום. ותכתבו בתגובות אם אתם רוצים שאני אופיע בעוד סרטון. ואם תכתבו מלא פעמים, היא תהפוך להיות דמות רצית. והוא כל כפיים. ואנחנו כאן במוריה סרטן. אנחנו כאן במוריה ויש לנו שתי דברים לפתוח. תראו את העטיפה. קודם יש לנו את הביצה הזאת. אנחנו לא יודעים מה יש בה. ולי נראה שזה המסלול. זה היה בטעות, תתעלמו מזה, תעבירו כל פעם אחורה בשביל לראות את זה, תתעלמו. כן, ועכשיו נבקש רגע ממיסי שתפתח לנו את זה בעבודה. יש לנו את הביצה הזאת, אחת, שתיים, שלוש, קלינגדון! וואו, אוי, מה זה? יש לנו את אל פרימו משום מה. למרות שהוא לא אמור להיות מהטוב. מהמשחק הזה, את תיקווירס, זכויות יוצרים, כל היום באינטרנט. אוקיי, אנחנו יודעים כל מיני דברים עליהם, צריכים לסרוק אותם, זה צעצוע מיוחד למשחק, וזה אוסף. אוקיי. אל פרימו, תקבלו ממני, אני חזק יותר מכם, תהיו בשקט, ביי ביי, אני קופץ לבית אחר. אוקיי. אני הולך לישון, אוקיי, 9 בבוקר. תראו את זה. זה כל האוסף, נראה לכם בקטנה. הנה, ורודים זה אוסף אחד, שגול כתומים כאן זה אוסף אחד, ותראו אותם לאט לאט. וואו. אל פרימו, למה אתם לא שמים לב אליי, באמת? בחייך. די! אוקיי, מה יש עוד? עכשיו אנחנו נראה לכם שוב רק באמת. אוקיי. תחזיקי. אז יש לנו להשלים. עכשיו תראו את המיוחדים. ברזל, כסף, זהב, ורוד בשביל הבנות. היי! לא כאן בנות טובים ברוד. לחלק מהבנות שאוהבות ורוד, תנו לך זה הרבה, אז יש ורוד. אני מצטער אם אני מתגבר כמו גזען, סליחה. ובוא ניכנס, הוא אמר את זה. בוא נמשיך, יאללה ביי. ואבקדברה, עוד אחד. בוא נפתח. מה יוצא? אננס חמודי. אפשר להכין ממנו. רגע, זה הבית של בושפוג. כולם להריות באורח המיוחד שלנו. זה האורח המיוחד של בושפוג. פוג הבית שלו. בתוך הנסחה הנסה, בוקס, כן. חי לא מכן, מתחת לים, בוקס, כן. אוקיי, עכשיו נתחיל בפרסומת הזאתי, ועכשיו תראו פרוותי נעים. יפה לניוד. ספוג ורובה. אנחנו לא יודעים מי הלך ואתם מקבלים עוד דברים, תראו, ריק שחור. יפה מאוד. והיום גם מעונות לסרטון, בגלל שהיא חברה שלי אגב. ביי ביי.